שלום, הגענו לקליפ של מנור שבת. כמו שאתם יודעים, מנור שבת היא הבת של שלומי שבת והאחות של אביהו שבת, ואנחנו צריכים לכבד את זה כי שלומי שבת הוא מלך של השירה, של המוזיקה, וגם חברים שלו, אל תדאגו. אוקיי, אז אנחנו נשמע כמה שירים של מנור. זה השיר בוא אני איתך השמיים שלי רק ישנו איתנו וגם בהר. אני מקווה שתהנו, זה הקליפ מעולה. ככה ואז זה יורד ככה, תקשיב. מסתכל יש לי רעיון תהנו ואנחנו נעצור את הקליפ והרי לך חדשות. סתם, נראה לכם שאנחנו נשים חדשות באמצע. יאללה מאמי בוא ונתרגש. מאמי